האחרון שאני רוצה לספר לכם, מה קרה לפני 65 שנה ואיך זה היה. זאת אומרת ההיסטוריה של הנשואים שלנו. עכשיו מה שקרה, היו תקופות ש... הייתה בעיה. לא להפריע, רק אתה. היו תקופות שהיו שטחנים ועזרו לזוגות הצעירים. לנו לא היה בתקופה שלנו. אז מה עושים בכל אופן? איך מכירים? ואז נזכרתי שלפני שנים שמעתי שהמשורר חיים נחמן ביאליק כתב כמה הצעות איך למצוא בעל. ואז אני נזכרתי בהצעה הראשונה שלו, ואני אגיד לכם איך זה היה. הוא כותב כך: